בשעה טובה הגענו לפזמון. אנחנו בעצם מתחילים מאקורד G. בואו נעבור שנייה על רשימת האקורדים בלי קשר לפריטה. היה ומישהו מכם רוצה לנגן ליווי. אז אקורד ראשון, אקורד G. לאחר מכן אקורד D עם בס FDS באמצעות האגודל. אקורד הבא יכול להיות אקורד F. שימו לב, אקורד G. נה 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 ה-F ולבסוף E. יש אפשרות נוספת במקום ה-F, היה עוד פעם שאתם רוצים לנגן ליווי, במקום ה-F אפשר לנגן DM, DM עם בס F, שזה בעצם F. שימו לב, אני עושה כאן DM עם בס F באמצעות האגודל. אז שימו לב למלאך עם ה-DM, נחמד. עכשיו, אם קצת אני אנגן את זה ממש כליווי. או עם F. בסדר? אז אלו הם ארבעת אקורדים הראשונים. 1, 2, 3, 4. ובחינת פריטה, כמובן שאני מבצע נגינה חלקית מאוד על האקורדים. אז בואו נתחיל מה G. כרגע הטאבולר שלו נמצא, טאבולר הפריטה שלו נמצא על המסך. אז שימו לב מבחינת עצבוע, אתם כבר מכירים אותי, אני מנגן G עם אצבע 1, 2 ו-3. אנחנו לא נפרוט על המיתר החמישי, אבל כן אתם יכולים לוותר על המיתר החמישי, למען האמת אנחנו גם לא נפרוט על המיתר הראשון, אז אפשר גם לוותר על האצבע השלישי. שורה התחתונה חבר'ה, אפשר להסתפק באצבע השנייה על המיתר השישי בסריגה שלישי. זה הכל, זה G. כמו שאמרתי, הטאבולר כרגע על המסך, ושימו לב איך הוא נשמע. זה הכל. לאט. האקורד הבא, אנחנו לוקחים את האצבע השנייה, שזה אותו D, בס, FDS, לוקחים את האצבע השנייה, מורידים אותה שריג אחד על המיתר השישי לשריג השני, מהשריג השלישי ל-FDS, ומכניסים את האצבע השלישית על המיתר השני, סליחה, על המיתר השלישי בשריג השני. זאת אומרת, מבחינת מה שהאצבעות לוחצות, מיתר שישי שריג שני, מיתר שלישי שריג שני. סך הכל, אצבע 2, אצבע 3, הטאבולר של ה-D, FDS המאוד מאוד חלקי הזה, נמצא כרגע על המסך. שימו לב, מבחינת תבנית הפריטה, זהה לחלוטין למה שעשינו עם האקורד G, וזה נשמע כך. 2, 3, 4. האקורד הבא זה F או DM בס F, גם נגינה מאוד מאוד חלקית, אז אנחנו כרגע נמצאים בתצורה הזו, אצבעות 2 ו-3, משאירים את אצבע 3 במקומה, משחררים את האצבע השנייה ומכניסים את האצבע הראשונה על המיתר השישי בסריג הראשון, מהסריג השני לסריג הראשון. בסדר? זה מהלך הבס, אז זה האקורד השני. זה האקורד השלישי, אצבע שלישית במקומה. הטאבולר של האקורד הזה, כרגע על המסך, תבנית פריטה, עוד פעם זהה לשתי התבניות הקודמות.
סך הכל, שלושת האקורדים, במהירות סבירה. בואו נעשה את זה ביחד, לאט. 4. לגבי הקורד השלישי, אותו F, D, M, בס F, אני נותן כרגע טאבולר נוסף, אופציה ב', שימו לב שעשיתי איזושהי החלפה בין מיתר שני למיתר שלישי, זה רק בשביל הגיוון, לא להיזכר, זה נשמע ככה. שימו לב, שימו למיתר השני, לעומת... זו אופציה ראשונה, אני אעשה אופציה ראשונה, אופציה שנייה, אופציה ראשונה, אופציה שנייה, תקשיבו להבדל ביניהם. אז אפשר לגוון, שימו לב איך אני אעשה באקורד השלישי את התבנית, את האופציה השנייה שכרגע מופיעה לכם למסך, איך היא שוברת את שתי התבניות הקודמות של שני האקורדים הקודמים, הגיוון זה מה שיוצר את העניין פה, אני אעשה את זה לאט. לגוון, כי דרך אגב את התבנית הזו אפשר לעשות על האקורד השני, אפשר לעשות אותה על האקורד הרביעי, והאקורד הרביעי במהלך הזה אקורד E, עצבוע סטנדרטי רגיל, זאת אומרת יש לנו את ה-G, את ה-D, את ה-F ואת ה-E, שום דבר מיוחד, כרגע הטאבולר שלו מופיע על המסך, הטאבולר הסטנדרטי של שלושת האקורדים הקודמים, גם אותו אפשר לעשות את התבנית האופציונלית השנייה. אז הפריטה נשמעת ככה. 1, 2, 3, 4. עכשיו, מאוד חשוב כשאתם מתאמנים, אז אני מאמין שאתם מתאמנים לא רק איתי במהלך הרצת הוידאו, אז אני בין תבנית לתבנית, כשאני עושה לופ, אני עושה איזושהי הפסקה ואני סופר עד 4, אתם יכולים לעשות את זה בלופ מתמשך ורציף, לדוגמה. להתאמן. עד שמפנימים. לא צריך לחשוב על התבנית. צריך לבוא טבעי. עכשיו נעשה קצת סוויץ' בין התבניות. הבנתם את הרעיון. ואנחנו ממשיכים לאקורד AM. המהלך הזה. אז אנחנו בעצבוע סטנדרטי של AM. כשעל ה-AM יש כאן איזשהו מהלך בס. כל השיר הזה יש בו מהלך, מהלכי בסים. כל הזמן, לכל אורך הדרך, אין כאן כמעט איזשהו אקורד שנשאר תיבה, שתיים, בלי שאנחנו מחליפים איזשהו בס שלו. אז יש לנו כרגע את ה-AM, בס מיתר חמישי. פתוח, הטאבולר של כרגע על המסך, אני חושב שזה כמעט אותה תבנית, רק תרדו מיתר אחד למטה מבחינת הבאס. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4
בוא נעשה את זה ברץ. רצף. האקורד הבא נשארים עם האצבוע של אצבעות 1, 2, 3 על אקורד AM ומכניסים את האצבע הרביעית על המיתר השישי בסריג השלישי. נשארים עם אצבעות 1, 2, 3 במקומן, אקורד AM, בס, G, הטבולר שלו כרגע על המסך. ייתכן שבגלל שהאצבע, הקשתה שלה לא מלאה, אתם תחסמו את המיתר החמישי, לא רלוונטי, אנחנו לא פורטים עליו. הטבולר של האקורד הזה על המסך, התבנית הסטנדרטית שלנו. סך הכל שני האקורדים האלה. לופ.